שלום חברים, אני ארי זאוסמר, יועץ נדל"ן ברימקס אבניו בחולון. אני שמח להזמין אתכם לכנס נדל"ן שאנחנו נערוך כאן במשרד. הכנס יעסוק בשני נושאים. אחד, איך לא ליפול בעסקת נדל"ן, דבר שיעניין קונים וגם מוכרים. יגיע לכאן עורך דין שמתמחה בתחום המקרקעין וייתן לנו טיפים. והחלק השני יעסוק באיך לחסוך כסף במשכנתא. הגיע לפה מומחה למשכנתאות מאחת החברות המובילות בארץ, חברת בקרה, ויספר לכולנו מה צריך לעשות כדי לחסוך אלפי שקלים ואף עשרות אלפי שקלים ויותר מזה במשכנתא, דבר שיעניין לא רק אנשים שמתכוונים לקנות דירה, אלא גם כאלה שכבר קנו דירה. אז כולכם מוזמנים, הכנס מתקיים כאן במשרד, ב-26 בינואר, זה יוצא ביום ראשון, בשעה 7 בערב. המספר מקומות הוא מוגבל, ולכן צריך להירשם מראש. כדי להירשם מראש פשוט צריך להרים טלפון אליי, לארי. המספר שלי 054-564-8418. כמובן שיהיה כיבוד וכולכם מוזמנים. נראה אתכם.